במסיבת המיוחד של מאסטר השחף, חלק שני. לא נתראינו למשך חודש. אמנם יש מלחמה, אבל אתם יודעים מה אומרים, The show must go on. היום מאסטר השחף שלנו שדד וילה, והציידים מצאו את הווילה והם הולכים להרוג אותו. או יותר נכון, לנסות לצוד אותו. סמואל, אתה בטוח שאנחנו נצליח? כי באמת, תודיך מקמק. אולי כן, אולי לא, אולי כן. יהיה אפשר לדעת את זה, ריק. בוא פשוט ננסה. מה לעזאזל? הוא הרגע חרבן שקית ביסלי? כן, ככה זה נראה. טוב, אני לא יודע אם אפשר לעצור אותו. שניקח את הרובים? כן, למה לא? תקשיב לי טוב, שחף. זה הסוף שלך. לעזל. רגע, ריק, תראה את זה. רגע, מה? זה נס. רגע, מה? לא יאמן. מה נעשה, ריק? אין שום דבר שנוכל לעשות עכשיו. אוי ואבוי. מה? כן. זה איך שאנחנו נתקענו במצב הזה. אני פשוט לא מאמין. עד כמה מטומטמים אתם? טוב, אנחנו אולי לא הכי טובים, אבל ניסינו הכי הרבה. בבקשה, תאריך את זה, בוס. נתתי לכם צ'אנס אחד אחרון, ואתם הפרתם אותו. עם הדבר הכי גדול בעולם הזה, שיכול להרוג את מאסטר השחף. טוב, רוצה לדבר על זה? לא, פשוט סתלקו מפה, אתם מפוטרים. נו טוב. אני לא מאמין שאיבדנו את העבודה שלנו. כן, מה אנחנו נעשה? אני לא רוצה לגור על הרחובות. בבקשה, תעשה לו משהו מאסטר השחף, בבקשה. כן, בבקשה. אתה לא מבין, איבדנו את העבודה שלנו. כן, זה כל מה שהיה לנו. הוא הולך. אני לא יודע, אבל בוא נעקוב אחריו. בטח זה מה שהוא רוצה. אוקיי, נעקוב אחריו השחף המעצבן הזה. רגע, זה לא איפה שהוא גר? כן. פה פשוט נגור פה. רגע, זה מטאטא? מה?
אני לא מאמין שאנחנו חייבים להכות את הזבל הזה. לפחות שיש לנו עבודה. רגע, כמה כסף אנחנו משולמים בשביל זה? רגע, מה? 300 שקל? 100 שקל. רגע, בכמה זמן? שעה? לפחות אנחנו נהפוך למיליונרים אז. ועכשיו אפשר להגיד שזה שופר של סיפור נפלא. עכשיו כשהציידים שירצו לצוד את מאסטר השחף לא ציידים יותר, הם לא יצודו אותו וכולם יחיו באושר. הסוף. פם פרם פרם פם פרם פרם פם